יש אנשים מתים על מסעדות. כל מסעדה צפונית, מערבית, דרומית, מזרחית, כל מסעדה שנפתחת אתה תורא אותו שם. יש אנשים מתים על סיירת שמועתי. מה, התגרשה? לא נכון, ידעתי שתתגרש, איזה פרצוף היה של גרושה מהרגע הראשון. עדכוני פוליטיקה, חדשות, צעיר, אוהב לשמוע, אוהב לרחל, אוהב כל זה ראיות גמורות וברורות שאתה בקליפה. עכשיו כמובן שיש מדרגות בזה, יש אוהב פחות, יש אוהב יותר, אבל אם מאוד חשוב לך, כשאדם הוא אכפת לו מאוד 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 מה אומרים עליו, ואיך הוא נתפס בעיני הבריות, וכמה כסף יש לו, ויעשה חתונה מפוצצת של ימותו הקנאים, ויעשה חופה, כל החופה פרחים שאחרי זה הולך לפח, שבכסף הזה היית מביא לעניים ומסכנים. מאוד אכפת לך, הפידבקים של מה חושבים עליי, עדיין בקליפה, עדיין מקולקל, עדיין רחוק מהשם יתברך. כי כשאתה נותן משקל לתורה, לעולם הבא, לצדקה, פחות אכפת לי מה אומרים עליי. יותר אכפת לי מה קוראים הילדים שלי, יותר אכפת לי אם הילדים רואים אמא מתפללת בבית. לא מבין למה נשים לא מתפללות כמו שצריך. בכלל, אישה שלא מתפללת תקבל את הדין שלה בעולם הבא.